היא חולמת והיא נותנת משמעות לחלום שהוא לא אמיתי, ואז היא בונה תפאורה סביב זה והכל, ואין לה שום דבר משמעות, זה רק חלום. להתייחס לכל מחשבה שמופיעה כחלום, כלא דבר ממשי. הרי כשמתעוררים מהחלום ומבינים שזה היה חלום, באותו רגע זה משתחרר, כי זה לא אמיתי, שום דבר לא קרה, היה רק התודעה הדמיינה שמשהו קורה. אז הכל זה רק חלום, והתודעה מספרת לה סיפור בתוך החלום, כאילו יש איזה משהו חשוב שקורה, וכאילו היא קשורה לאיזה משהו, חוץ מלאיזה משהו דמיוני, שבכלל לא קיים, וככה היא עושה מזה איזה משהו שהוא איננו, גם אם היא עושה את זה, זה לא נהפך להיות אמיתי, ויש רק את עצמי שהוא לא זז ולא משתנה. אהוב, תודה. תודה לך.